כי הוא לתת לנו טוב. הקלף שלכם הוא היה ג'וקר, אפור. נכון. עכשיו בואו נלמד לראות את הכי. אתם מערבבים בהתחלה. מסתכלים על הקלף הראשון בלי שמדברים דברת. הנה זה הקלף, אתם רואים. עכשיו אתם עושים להידנדב לחלק. זה חבילות. חבילה ראשונה, חבילה שנייה. פה זה הקלף שהוא בחר, פה זה הקלף שהוא לא בחר. אתם אומרים לא יכולת לחלק ככה וזה, ואז אתם שמים פה על החבילה שהוא בחר. אתם לוקחים את הקלף הראשון של החבילה השנייה, זה הקלף שהוא בחר. אתם רואים? אני זוכר אותו כי ראיתי אותו בהתחלה. עכשיו, אתם לוקחים להידנדב להקים את הקלף שהוא בחר באמצע החבילה. אתם רואים להידנדב שאתם רוצים לשמוע מה הקלף אומר לכם. אתם עושים את זה פעמיים, ואתם רואים לו את הקלף שהוא בחר, והקלף הזה היה 4 לב. בסדר.